אנחנו אחרי החגים נמצאים אחרי החגים, עבר עלינו ראש השנה, לא קונבנציונלי כמובן, אלול לא קונבנציונלי, ראש שנה לא קונבנציונלי, סרט ימי תשובה וכיפור לא קונבנציונלי, סוכות ושמחת תורה, הכל משונה. כל מיני הגבלות ומגבלות למיניהם, וכל מיני שינויים כאלה ואחרים שגרמו לנו אי נחת ואי סיפוק והרגשה של זה לא זה. אבל אנחנו חיילים של השם. השנה הוא רצה אותנו ככה. ומה שהוא רוצה זה מה שאנחנו עושים. וכל החגים הללו אחים יקרים. מטרתם היא להמחיש ליהודי את מציאות השם. ראש השנה, מלך. מלכות. יום כיפור, מלך. שם המלך משפט יעמיד ארץ, פה המלך החנון המרבה לסלוח סולחן לישראל. חג סוכות להמחיש לנו את ענני הכבוד ואת הסוכות שהשם עשה להם במדבר. שמחת בית השואבה להמחיש לנו את השמחה שהייתה בניסוך המים בבית המקדש. שמחת תורה, להראות השמחה הגדולה שלנו בתורה שקיבלנו. אבל רבותיי צריכים לדעת שהכל זה להמחיש אמונה. וכשאנחנו מתחילים את ספר, הספר הראשון מחמשת הספרים בסימנה טובה, מתחילים בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ואמר אלוהים יהיה ויהי, וכן על זה הדרך. עוד פסוקים ועוד פסוקים שמדברים מבריאת העולם על ידי הבורא יתברך שמו ויתעלה, שברא עולמו בשישה ימים ונח בשביעי, וכל כל העולם הוא ברא בעשרה מאמרות, וברוח פיו כל צבעה. כל העולם כולו נברא בדיבור, עשר דיבורים, עשר מאמרות של הבורא יתברך. גדול אדוננו ורב כוח ולתבונתו אין מספר. אנחנו מדברים מהבורא, אבל אנחנו שוכחים שאין לנו שום השגה בבורא. הרי אתה לא יכול להשיג את הבריאה, אז אתה רוצה להשיג את הבורא. אחד מהנבראים אין לנו כוח לתלות ולהשיג את החוכמה, את הגוף שלנו, להשיג את כל החוכמה שנמצאת בתוכו. אין לנו. והבורא יתברך פעל ויצר וברא ועשה. כמה אדם צריך להיות קשור למי שאמר והיה העולם באמונת אומן. אבותיי, בלי אמונה אין תורה. בלי אמונה אין מצוות. בלי אמונה אין בן אדם לחברו. בלי אמונה אין בן אדם למקום. בלי אמונה אין משענת, אין כלום. אדם ללא אמונה זה כמו ספינה בלב ים, בלי מפרשים, בלי כלום. שכולם יודעים מה יהיה סופה. ודאי לאבדון. גלים ורוח. לאן תלך? למה התחיל הקדוש ברוך הוא את התורה? מבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כמו שמביא רש"י. אמר רבי יצחק, תורה זה מלשון הוראה. היה צריך להתחיל את התורה מהמצווה הראשונה, חודש הזה לכם ראש חודשים. למה התחיל את התורה מבראשית ברא אלוקים ותספר לנו על בריאת העולם? אלא רבותיי יסוד גדול. רש"י מביא שרבי יצחק אומר בגלל ירושת ארץ ישראל. אבל רבותיי, יש כאן עוד יסוד עמוק ותמון כאן ענק שבענקים. כי צריכים לדעת. ואני כל שנה אומר את זה, ואני אמשיך להגיד את זה, וצריך להגיד את זה כל יום, לא רק כל שנה. כל שנה זה רחוק מדי. ואני צריך להזכיר לעצמו כל בוקר שהוא מודה לקדוש ברוך הוא שיחזיר לו את הנשמה. וכל בוקר הוא אומר, אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה. כל יום אתה צריך להחזיר לעצמך ולהמחיש לעצמך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי העולם מבלבל.
והכל נראה כמעשים שבכל יום נראה כעולם כמנהגו נוהג, כאילו זה טבע. וכידוע, הטבע בגימטריה אלוקים. אבל הטבע, ההרגל, נותן לנו הרגשה של כאילו, ככה זה. יש שמש, יש ירח, יש כוכבים, יש יצים, יש מים, יש אוויר. מה זה יש? מי פעל כל זאת? מה מטרת הפועל בפעולה הזאת? סתם הוא ברא עולם? סתם הוא עשה היררכיה של דומם, צומח, חי, מדבר? סתם הוא שם אותך כאדם מעל כולם? להיות במדרגה גדולה של רוח ממללה, של שכל, של חוכמה, שזה אין לבעלי החיים. בעלי החיים יש להם כל אחד את האינסטינקטים שלו כדי לחיות באזור המחיה שלו. אין חוכמה בבעלי חיים. אז למה השם עשה אותך חכם? למה עשה אותך מדבר? למה אתה יכול לייצר ולעשות ולבנות? מה המטרה של כל זה? לאכול ולישון ולעבוד ולמות בסוף. חיים יקרים, דעו לכם. אדם שלא מתבונן זה הרס. דוד המלך אומר בתהילים, לא יביטו אל פעולות אדוני יהרסם ולא יבנם. אדם שלא מביט אל פעולות השם זה בבחינת הרס. חייבים להתבונן. חייבים לפקוח עיניים. חייבים להסתכל ביופיה של הבריאה, בעוצמה הגדולה של הבריאה. כמו שחזל אומרים במסכת ברכות, בפרק הרואה, שמי שרואה ערים גבוהים צריך לברך, גבוהים מאוד, כמו המון בלנד, כמו האברסט, צריך לברך עליהם שכוחו וגבורתו מלא עולם. עושה מעשה בראשית, להתפעל. עוד מעט חורף, כמו שדיברנו לפני כן, שומע ברקים מורעמים, שומע ברעם, ברוך אתה השם לכל חם שכוחו וגבורתו מלא עולם, רואה ברק, עושה מעשה בראשית, והגמרא כבר שואלת, למה נבראו ברקים מורעמים, בשביל מה זה? אנשים יבואו ויסבירו לי בטבע שזה התנגשות של ענן עם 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 מצבור שלילי ועם החיובי ומתנגשו ואז נהיה קצר ונהיה פיצוץ, זה יפה מאוד. אבל למה השם עשה שיקרה ככה? מה המטרה של זה? שמה צריך את הרעש המפחיד הזה שמבהיל את האנשים? לפעמים הוא נופל מהמידה בלילה מרוב פחד. יש כאלה חזקים לפעמים שזה יותר מפצצה, אתה אף, פחד אימים. ופתאום איזה ברק, שמענו כבר אנשים, בעולם פעם זה היה רחוק לנו מהעין, בעולם שנהרגו מברקים, שנה שעברה אני חושב שזה היה, שאנשים פה בארץ שלנו, בר מינן, שקיבלו ברק ונהרגו, נשרפו למוות. ואיזה כוח, האמריקאים אומרים שאם היה אפשר לכלוא, את העוצמה של ברק אחד, את העוצמה של החשמל שיש בו, היה אפשר לתת חשמל לכל ארצות הברית למשך כמה שנים. תבינו כמה עוצמה שיש בדבר. זאת אומרת, אין להם כזה משהו שיכול לכלוא כזה כמות של אנרגיה. ומה זה בכל העולם? בזד אחד. והם יצרים חשמל, שתי העננים. הגמרא שואלת, למה נבראו ברקים ורעמים? בשביל מה? עונה הגמרא, כדי לפשט עקמימות שבלב. הלב שלנו עקום. צריך לתת פעם בום, להזכיר לך, הלו, יש כאן בעל הבית. תתעורר! רואה קשת! בר מינן! קשת זה לא טוב! קשת זה לא טוב! כשיש קשת זה מראה שאני צריך לבוא מבול לעולם. רק בגלל שהקשת הוא קראת בריטי בארץ, אז זה לא מביא מבול. בזמן שרבי שמעון ברוך הוא לא נראתה קשת בענן בימיו, כי הוא הגן על העולם. מה מברכים על קשת? זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. אז אין סתם.
להסביר לי, תשמע, קשת זה מין שרה, כשיש שמש ויש... אל תבלבל לי את המוח עכשיו עם, עם ההבנה שלך בטבע. למה שמטביע בטבע דבר כזה? כדי להזכיר לך. הלו, תתקן את המעשים שלך. תקנו את המעשים שלכם, בני אדם. היה צריך לבוא מבול. הוא היה צריך לבוא, כי אני לא מביא אותו רק בגלל שנשבעתי. אם לא הייתי נשבע, הייתי מביא אותו. חיים יקרים, תגידו לי מה שקורה היום, זה לא מבול. הקורונה הזאת זה לא כמו מבול. כולנו סגורים בתוך טבע בבית, בטבעת נוח. סגר, פחדים לצאת, פחדים לבוא, פחדים להיות ביחד. זה לא בחינה של מבול מסוים. בסדר, אז הוא לא מוריד מים, אז הוא מוריד עלינו נגיפים כאלה בר מינן, שסוגרים את כולם בבית. אז מה? לא צריך לתת את הדעת על עצמנו ולראות, בואי נה, מה קורה פה? איך מתקנים את המעשים? בורא יתברך ברא את העולם לא סתם. יש כאן מטרה בבריאה. לא תראה אדם חכם, אפילו אדם חכם, לא גאון, חכם, נורמלי, שיעשה פעולה סתם. אתה רואה אותו עובד, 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 זה שואל, למה אתה עובד לך סתם? זה לא נורמלי. בן אדם משוגע, מה זה סתם? מה אתה בונה? סתם. פועה שלמה, מה זה סתם? אותו תעמל ותורע. בעולם ברא עולם כל כך מדויק, כל כך נפלא, כל כך פלא. למה ברא אותו? סתם. תעמל. ברא בני אדם, ברא חיות, סתם. יש היררכיה, יש גבעים, דומם, צומח, חי מדבר, סתם. אין סתם. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו לתכלית. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, לעבור מצבו בעולם הבא. להשלים את עצמו בתורה ומצוות ומעשים טובים בעולם הזה כדי לקנות חיי עולם הבא, חיי נצח. העולם הזה הוא דרך, הוא מסלול, הוא לא מטרה. העולם הזה, כמו שהגדירו חז"ל, העולם הזה דומה לפרוס דור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוס דור כדי שכנס לתרקלין. פרוס דור זה לא מטרה. פרוסדור זה דרך, דרך הפרוסדור, אני נכנס לתרקלין, לסלון הגדול. אתם ראיתי מישהו ש... שם בפרוסדור, לפני הכניסה לסלון, ספות ושולחן ופסנתר. בפרוסדור לא שמים כלום, כולם מבינים שזה רק למעבר. פה לא שמים כלום כדי שלא יפריע ללכת. איפה שמים? בסלון, בתרקלין. איפה משקיעים? בתרקלין, בעולם הבא. העולם הזה דומה ליבשה, והעולם הבא דומה לים. איי, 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 מי שמכין ביבשה, ציוד, יהיה לו מה לאכול בים. אבל מי שלא הכין ביבשה, מה יאכל בים? אבל העולם הזה דומה לערב שבת. העולם הבא דומה לשבת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת, שטרח בשבת, מה יאכל בשבת? אנחנו חייבים לחדד אמונה. לחדד אמונה. ואיך מחדדים אמונה? שאו מרום עיניכם ורומי ברא אלה. רבותיי, להרים עיניים למעלה ולראות את היופי, את האות והאדר של הבריאה הזו. שמע ישראל, שמע ראשי תיבות, שאו מרום עיניכם. לא נבראת כדי לצבור הון ולהיות עשיר ולהראות את השושר שלך בהראות להראות טעמים את עושרו ואת כבוד מלכותו, אתה לא אחשוורוש. זו לא המטרה. לא נבראנו כדי להשוויץ. הלו, אני זוכר שהיינו ילדים, היה כזה אמרה בין הילדים, שמישהו היה משוויץ ופתאום עם האופניים שלו, פתאום היה נופל על הפרצוף והיה יורד לו דם, היה אומר לו, מהשוויץ יוצא מיץ. כן, משוויץ יוצא מיץ. אנשים השוויצים, מה אתה משוויץ? בסוף אתה רואה אותו, קוברים אותו, שמים עליו מצבה, הולכים הביתה. מה השוויץ? הנה ביל גייטס, נאמר. מדברים היום, ביל גייטס, אני יודע, תכנון העולם, דילול העולם, הוא באחד מאלה, כן מאלה, לא מאלה, לא יודע מה הולך שם. אבל תראה, בן אדם שיש לו מלא כסף, איפה המוח שלו מולך. הוא מוערך במיליארדים, אחד ה... נראה לי מקום שני היום בעולם, בעושר. נו, בסדר, מה, יש בושן על שתי מיטות.
ואוכל משתי מזלגות, מה עושה? מה עושה? מה, לא ימות בסוף, כאחד האדם יזרקו אותו מתחת לאדמה? מה? ומה הוא עושה עם הכסף שלו? הקדיש אותו בשביל למען הפילים בעולם. שבתי לעצמי, פיל זה ראשי תיבות, פה נפתה לבבכם. אני לא יודע, המוח שלו נהיה שם, נפתה לבבו לפילים. איי, כמו שידאגו לבני האדם, דואגים לפילים. פילים שדואגים לבני האדם עוד לא ראיתי. בני האדם שדואגים לפילים. העים יקרים, מי שלא יתבונן, איי, לא יביטו אל פעולות השם, ירסם ולא יבנה, אם יתעסקו עם איגואנות ועם זיקיות ועם נחשים ועם כל מיני עקרבים ובלבולי מוח. אבל אנחנו, רבותיי, לא פנה כפעם בפעם לקראת נחשים. עזוב אותנו מהשטויות האלה. תרים עיניים למעלה. תסתכל על הבורא ותסתכל על עצמך ותשאל, בואי נה, בורא כזה גדול ואני כזה קטן. בשביל מה הוא היה צריך אותי? תשובה, הוא לא צריך אותך. בדרך הטוב להטיב לנבראיו, הוא ברא את העולם כדי להטיב לנבראיו, הוא ברא אותך כדי להטיב לך. אי אפשר להטיב אם אין למי להטיב. אז הוא ברא אותך כדי שיהיה מי שיקבל את הטובה הזאת. אז הוא טוב ומטיב, ישתבח שמו ויתעלה לעד. והוא ברא לך כל כך הרבה דברים נפלאים מסביבך. אדמה ושמיים, עצים ופרחים. כל מיני צבעים של פרחים, הרי נראות צבעים וצורות, זה להשתגע, להשתגע. זה ממש מטורף. ופירות עם כל מיני צבעים וכל מיני טעמים וכל מיני סוגי גרעינים, וסוגים של גזעים וסוגים של עלים, עלים בצורת לב, ועלים בצורת ככה וכל פילי פלאות. פילי פלאות. האדם יישאר אדיש לנוכח כל זה. לא יתבונן. איזה ירקות. אם זה עגבניה, ואם זה מלפפון, ואם זה הגזר, ואם זה הגמבה, ואם זה החסה, ואם זה... איך של... איזה יופי, איזה יצירה, איזה דיוק. איזה דיוק. איך לכל בעל חיים יש את המזון המדויק והמתאים לגופו כדי שלא יזיק לו. בעל חיים לא יכול לאכול, לא כל בעל חיים יכול לאכול כל דבר. אלא אוכל עשב, אלא אוכל זה, והוא מכיר מה טוב לו ומה לא טוב לו. מי נתן לו את הדעת הזאת? בני האדם כואב להם הבטן, הולכים לרופא. כשחתול כואבת לו הבטן, הוא לא הולך לויטרינר, ודופק בדלת, אומר מיהו, מיהו. החתול הוא הוויטרינר של עצמו, והכלב הוא הוויטרינר של עצמו, והפיל הוא הוויטרינר של עצמו. ואם הוא חולה, הוא יודע בדיוק איזה עשב, חתול שכואבת לו הבטן, זה דברים שראיתי אותם במו עיניי. הוא אוכל עשב והוא מקיא. כלב יודע לעשות את זה. בעלי חיים יודעים איך, מה לאכול כדי להחלים. תראו איזה יופי, השתבח שמו ויתעלה לעד, איך השם יתברך. נתן באינסטינקט שלהם להבין איך לחיות. אז מה הולך כאן? איזה בריאה מופלאה, איזה כוכבים, איזה כוכבי לכת, איזה שמש. מרחק השמש מאיתנו 150 מיליון קילומטר, חשבתם על זה? ומי שם עד פה תראו איזה חום. אתם קולטים מה שזה? והיום כשיש קורונה מדברים כמה השמש חשובה, וצריך את הוויטמין D וזה מגן על האדם, ועוד מלא דברים טובים שיש בשמש, חוץ מהוויטמין D. נכון שהשמש היום היא קצת יותר בעייתית מבחינת הקרינה שלה. אתם יודעים, הזוהר הקדוש כתב על הפסוק לשמש שם אוהל בהם, אומר הזוהר הקדוש של השמש יש נרתיק, שהנרתיק הזה מגן על העולם שלא יסרף מפני השמש. החוקרים לא הבינו את הזוהר הזה. זה נרתיק, בסוף הם קלטו את נרתיק השמש. הם היו צריכים, הם זה מפגרים אחרי הגמרא ואחרי חז"ל, עם מכשירים, הם צריכים לבדוק הנכים האלה, הם צריכים מכשירים. זו הקדוש רבי שמעון ברוך הוא, בלי מכשירים לכלום, אומר לך מה נעשה בשמש. על שכבת האוזון, שהם לא ידעו עליה בכלל, שזה כתוב בדברי חז"ל. פילי פלאות. רבותיי, זה דברים שאם אחד חסר מהם, העולם הזה נשרף. העולם הזה נאבד מהקרינה, כולם מתים. זה לא להאמין. אתם יודעים איזה קרינה יש בשמש?
איזה קרינה, איזה עוצמות. טיפה השמש הייתה קרובה לכאן, הכל היה נשרף. טיפה רחוקה, הכל היה קופה. דיוק של אלפית המילימטר, ולא זזה. ועושה את הסיבוב שלו. ממזרח שמש עד מבוא מעולל שם השם, חזן אומרים שהשמש אומרת שירה. וזה מה שאמר יהושע, שמש בגבעון דום. מה אומרת למה אמר דום? וידום אהרון, דום זה שתיקה. מה זה דום? שהפסיק אותה מלומר שירה. שמש שר על הקדוש ברוך. כל הבריאה כולה שר על הבורא יתברך. ואנחנו בני האדם שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלא אותם. מה שווה את האח שלי יהודי ומה שווה את אחותי היהודייה? הצדיקים והנפלאים, הטובים והנאהבים. תגידו לי אתם, מה שווה, מה אתה שווה, מה אני שווה? מה אנחנו שווים ללא האמונה? הנה, בבקשה. בורא עולם רצה להראות לנו. הבוטחים על רוב חילם, על חילם וברוב עושרם התהללו. כך אומר דוד המלך. נו, אנשים היו עשירים. היה להם הופעות כל לילה. אין כמות השם, אין כמות הופיע. אין הופעה, יש הופיע. איפה הופעה? אין לו כסף עכשיו. אף אחד לא קורא לו, מי יקרא לו? יש קורונה, קורא לו, קורונה. מי יקרא לך? פתאום אין לו כסף. הוא היה רגיל למטעמים ומנעמים, פתאום הכל הצטמצם. בורון אמירה לך, הלו. יש כאן בעל הבית, המפתחות אצלי. סגרתי את העולם, זרקתי את המפתחות לים. עכשיו בוא נראה אותך. אני השם אלוקיכם. אני היחידי, זה אני. מי אתה? מי את? מה אנחנו שווים בלי האמונה? מה אתה שווה בלי החסד והעזרה של מי שאמר והיה העולם? לולי השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל, לולי השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם הזה חיים בלעונו. אם לא שמירתו של הבורא, היינו מתים מזמן מהאויבים שסביבנו. אתם יודעים כמה וירוסים וכמה חיידקים מסתובבים באוויר, כל יום שאתה הולך ברחוב במשך השנים בלי קורונה, השם שומר עליך, השם שומר לך, השם צריכה ליד מיניך. נראה לך שזה פשוט, נראה לך שזה פשוט שהלכת לעבודה וחזרת הביתה שלמה? כמה צרות ודברים נוראים יש בדרך, אם זה תאונות דרכים, ואם זה נפילה ממדרכה פשוטה, קצת משפת המדרכה. אם תקום אנשים אני מכיר, שנהיו נכים מנפילה של כזה גובה קטן, שהוא חושב שצריך ליפול מקומה עשירית. יש כאלה נפלו מקומה עשירית, לא כאן, ונהיו נכים מרוסקים. מה יש בזה כלל? מה יש בזה הבנות? מה... אני מכיר אנשים שהכי נזהרו לביקור. מדירת קורונה, נושכים אותה ובגור. פלא פלאות. זלזל, חלילה. יא! בית שם חולים? אחרי כל אין כלום. השם. לפי הבריאות, אין... יכול דבר כזה שבן אדם אחד ידעתי אותי. אז איך... הוא יודע שהוא לא יודע. לפחות הוא יודע שהוא לא יודע. שכאלה לא... תשמע, תראה... כמו איזה רפאה אחת משהו, אמרת לאיך לא נדבקו? לא היום, איזה חלקיקים במועלים בבית, שתיים לא חולים, יושבים להם, יושבים, מה חלקיקים במבק? לאו כנה החלקיקים. אוי לכם, עשר משוגעים אנוכי, אין להם מה להגיד, תגיד לא יודע, אבל אם הוא יגיד שהוא לא יודע, אז מה פתאום הוא לא יודע? פרופסור, אתה יודע מה זה? זה חותך ירק זו, קדחת, מה אתה פרופסור? אז צריך לדעת הכל? איך דבר זה איני יודע, זה הפרו יודע. הגיע הזמן כבוד הפסורים והרחשם המשבלי המוח יעצרו ויום הרי חרטומים אפילו להיות באמונה היום זה פשע מי שמודה שהוא מאמין זה פשע צריך להיות רציונל להיות מאוד מאוד באנשים אנחנו במצד תומכים בגברים ונשים עם נשים לא תומכים באנשים עוד על הרגליים, אחים יקר, אתם באמת חושבים, ולמה שאתם חושבים, אתם רוצים שישמעו אתכם, יחשבו שאתם נאורים. אלה, תהיו גס. נוח עמד איכס. נוח התבדל מכל... רבותיי, בדול במדרש, שיים, זאת אומרת שגם שם היה... לא סתם במבול. הקורונה, אתם מבינים? זה בדיוק. אומר משהו. כאילו הוא אומר, שימו, שימו, אתם נראים. מתגאים. אחתם אותי?
לא די שאתם גאים בזה? אחים יקרים, שמיים ואת הארץ, עון הראשית שלך, דעת, הדבר הראשון שאתה צריכה לקרא, מה זה, שמיים ואת הארץ, הדבר הראשון שתזכרו כל החלה, מי עשה הארץ? מי ברא את הלוויתנינים, מי ברא את הארץ? והזברות, האדמה, מי ברא את הערות הגדולים ואת המפנקים האלה ואת הרי עד הללו? רגע, רגע, כתובו בכל יום. פודינג. איך התפעלתי את זה, אמרתי, ריבונו של העולם. תראה, גוי. שלא שהוא אומר. ראשי מדינות. אמרו לסגור את בתי התפילה. בתי הכנסת הם מקומות, שמעתם? לפתוח אותם, כי בלי תפילה אי אפשר. ואין חי... שמו מה אומר, רבותיי, גוי. הוא רוצה לסגור את זה, שיתקשר. שיתקשר אליו. אשים הוא יתקשר אליו, יצליח שכנע אותי לסגור אותם. אתה שומע כל מיני עגל. כל מיני... הראשון שהם רוצים לסגור תמיד זה בית... בית כנסת זה לא חשוב. מה עם הפגנה? לא, זה... אתם מבינים, לפגוע בדמוקרטיה. אז לא משנה, שיהיה דמוקרטיה. כנסת, מה שאתה אומר? ודאי צריך את זה. אומר לך, יא אידיוט. תקשיב, תקשיבי. אתה לא יודע מי אתה ומה אתה. איך אתה מעז? מי אתה קורא לעצמך? מדוע מי ביקש זאת? בשביל מה? בשביל לנגח את... מה? ודאי! סכנה בכל מקום, סוגרים מה? לא בתי כנסת? קנות? סיר פתוח בתי תרבות? יכול להיות שאפילו שאתם רבנים מצד עצמם יראו יגיד סכנה ישבו בחוץ. הזות הזאת, לבוא להגיד... זה הכי מעצבן. לבתי כנסת, צדות, לא ראיתי פקחים שהיה אסור נוסע פה שכאן לשם, הייתי רואה מסעדות כולם, הייתי בחתונה בלי מסכה, היחידי שהיה עם אנשים יגיד, אתה הולך עם מסכה, מה אתה מה? אני מדבר על העולם ומי מנהיג את שמה הוא קשור, זהו, ברא והלך הוא מפר לפיהם קדוש ברוך הוא מסיר את עין השם ואם בורא עולם השגחה שלו, את עין השגחתו אומר לתוהו ובוהו באותו. אין דבר כזה. קדוש ברוך הוא בורא ברית צריכה לו. אגב בלתך, כי אין בלתך אין. עדיו מבלים אותו. ברוך הוא מבלה את... אותו הוא מת והשולחן נשאר. מה, כשהקבלן מת גם נשאר. אבל הקדוש ברוך הוא, אם הוא מן העולם, הכל חוזר לטוב. אדם שבנה שולחן, השולחן כבר לא צריך אותך, השולחן מוכן את הבית, הבית מוכן. סוכה, בנית בית, בנית רמקולים, בנית מערכת הגברה, מה שתבנה. אתה נתראה, אתה יכול ללכת. ברוך הוא רבותיי, נוכן, הוא כל הזמן משפיע על המות שלו. שנייה אחת מהדבר, הוא נהנה. אין דבר שיות אלוקית. כל הזה, יש בזה חיות. עם השם מותית, הכל נעלם. את הספר הזה, הגוף הזה, הכל בו חיות אלוקית. רבנו ישראל, בעל שם טוב, זכותי אגב. כאילו על הלחם לבדו יחיה, מה יחיה האדם? דבר קדוש. מה זה? רבותיי, סקבי מראה, בארץ, שמיים זה הנשמה שלו, וארץ זה הגוף. חיה את הגוף, הנשמה. חיה את הגוף. אם הנשמה גוף, אתה רואה פגר על הרצפה, שאין לו נשמה מת, וסגולה, שווה בית גברות. מחיה את הגוף. וכידוע גם, בזל אומרים כמו שהנשמה משחיה את הגוף, מחיה את העולם כולו. שרשתם פעם רעבים? אוהו. עליה, כיפור, תורה אנושה. תורם את תורי אחת זרוק שעלה בגזול והיבש. לטעום איזה... אבל השם טוב הקדוש, תגיד לי, אתה אוכל? הרעבים חיה את הגוף. איך ייתכן, שואל הבא, שהנשמה, גשמי. הרי הנשמה היא רשמי, ייזור. הרי בפועל רואים את זה, הנשמה חלשת, הוא נהיה חלש. נהיה חלשה. בומבה. בומבה עונה הבא, שם דבר קדוש, שם דבר קדוש, דע לך פה. וזה אומר, כאילו על הלחם לכל מוצא פי אדוני יחיה. כן, כל מוצא פי השם יחיה. יש פסוק בתהילים. לעולם אדוני ניצב בשם. יום כיפור. עוד למה ניצב בשמיים. בום שם דבר ניצב בשמיים. בום שם דבר קדוש, דע לך. שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים. עד היום נמצא בתוך השמיים. איך אמרנו, העולם נברא. כל דיבור שלו, כל דיבור. החייה ומחיה כל אותו דיבור לברוא אבנים בעולם, זה החיות הזאת של הדיבור
בתוך האבן, במיקרופון, בעץ, בכסף, בפלסט, בכל מה שאתה רואה מול. שנייה. ודו יחיה אדם. אתה רוצה לתרץ לך. מה יחיה אדם? אתה רואה לחם? יחיה אדם, האדם. תשאל איך זה. ולכל מוצא פי השם של השם שדיבר, אתה בעולם, מזריע זרע, אתה, וכשאתה אוכל, אז בתוך זה יש את הדיבור שאתה ניצוצות קודש האלה, כדי את הנשמה, זה החלק הרוחני. מה, לא ניזול את מאה לחם, לא על... כן, הכל. לא, מפליא! די. העולם הזה, אחת ללא השגחתו, העין הפקוחה של משם. אל תק לשקרנים, רים ולמדענים, עולם קיים מיליארדי... עמודות, ואני יודע, דינוס משונות, את המוח עם כל מיני אולוציה שדברים היה דק ופתאום הוא נהיה, פתאום משנים שטויות, והם היה קוף ופתאום... זה נקרא אבולוציה, אולי מוח. שהקדוש ברוך הוא ברא בשום נה לעולם. מי שמאמין זה יש לו בעיה. יש לו בעיה. מי שמאמין שחמור היה פיל היה גמל, תקלות. קצת נדרין על הפסוק, יום השול צבעם, כל עולם בצביונה שמע? כאן אני רוצה לענות על שהרבה שואלים, תקלות של אנשים ומובולעים, זה מה. בוקרים, מבססים את גירה, שהם בודקים, ואת הכל הם בודקים, והם עושים ככה, זה לוקח להם מיליון. אבל זו טעות נוראה. אם אני אראה לך היום אדם, אתה תסתכל על זה, הוא בן 20. רבותיי, אדם הראשון, איך הוא נברא? תינוק, הוא נברא גדול. כך אומרים חז"ל. נברא להבדיל מאדם הראשון, פיל. מילון, לא יוד, לא! יוד. יד מראה, ראש של שואב אבק. לאט לאט גוף ענק, פיל גדול שלו. שלוקח לכזה גודל, כמה ש... אם יבוא אחד טיפש מהפיל, נגיד לך בן ארבע. נגיד לך, בא לך, שבא יוצא מהאדמה. אנשים אומרים, תגיד מה, תרנגולת או התרנגולת לבן בשבילך? התרנגולת לבן. יצא מהאדמה כרבוש, ועלה המקור. ונעמד כאן, ועלה הגוף, ונעמדה תרנגול. זכר ונקבה בירה. שלמות של הבריאה. עם ידידיי נברא, הוא נראה בין מיליוני שנים. וירב היי בוקר. וירב היי בוקר יום שלישי. וירב היי בוקר. וירב בוקר יום שישי. שמיים וארץ וכל צבעה. כל ברואי העולם יבראו. קומתם זה כמו שצביונם. וכולם... שאמר והיה העולם. של מי שאמר והיה העולם. איזה בריאפי. לך אדוני כולם מחוכמה ענייניך. אנשים באים מבלבל לנו. אם היה ככה ולפי ככה. בונות בלי טעם ובלי... מה שחזל לי שהקליפיים שנה. קח להם לגלות את זה עם היוצנות וכל מיני דברים כדי... להתחלה לא האמינו לדברי חזל שהכל אמת. אז מה? אז הם נכים. חבל עם קביים. אבל עם כיסא, עם הליכון. חזל הלכו על הרגלה, חזל במו, בלי שום מכשירים. נכים אל הקבריים וחזו מפעלות השם. כן. שמואל האמורה יחל, במזל כי מה יש מי. כוכבים בין מאה כוכבים. והחוקרים דהם ואת רגליהם ואמרו לו יר שש.
ועוד מכשיר, ועוד מכשיר, ועוד מכשיר, ועוד מכשיר, עד שהשתכללו וגילו מכשיר טוב, ואז גילו שיש 100 כוכבים. תראו בכמה מפגר המדע אחרי חכמי ישראל. הכל כתוב בתורה שלנו, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. צריך להיות עיוור כדי לא לראות את זה. עיוור, יש עיוור מרצון ויש עיוור מלידה. עיוור מרצון זה אחד שרואה וסופסם את העיני יד על העיניים, לא רוצה לראות. יש אנשים רבותיי רואים את השם, אבל הם שמים יד על העיניים, לא רוצים לראות. עזוב אותי, לא רוצה להתחייב. אתה יכול ללכת! אני יכול לקחת את עצמי, ולהסיע את עצמי למרחקים, ולהגיע לבתי אבלים, ולא יודע מה, לחזק. שכאלה, אתה רואה אותם פותחים את העיניים, מורידים את היד, ומסתכלים, רוצים לשמוע. ומתחזקים, יש כאלה, אתה רואה אותם איך שאתה נכנס לדבר בבית אבלים, הוא קם ויוצא החוצה. למה יצאת? הוא לא רוצה לשמוע, מעדיף להשאיר יד על העיניים. הוא לא רוצה לדעת. מעדיף לא להכיר את מי שאמר בעיה העולם כדי לא להיות חייב. עזוב, אני מעדיף לא לדעת. אם אני יודע, זה יסבך אותי, אתה יודע, ופתאום שבת וזה, עזוב, אני טוב לי כך. איי, וואי, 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 וואי. תבוא לשמיים, אח שלי, ישאל אותך, הקדוש ברוך הוא, למה לא שמעת את התורה שלי? למה לא הלכת בחוקי ובמצוותי ובמשפטי אשר ציוויתי אותך? הרי היית חייב כמו כולם, הרי אתה יהודי. לא ידעתי. לא ידעת? לא רצית לדעת. לא הסכמת לשמוע. שמת יד על העיניים. כשרב דיבר ברחת החוצה. שדיבר פסיכולוג, פסיכיאטר, פסיכי, פרופסור, דוקטור, לא יודע מי, שמת אוזניך כאפר כסת, קראת לאשתך מהמדבר, בואי תשמעי מה הוא אומר בטלוויזיה. את מי הגבעת? אנשים ריקים מתורה, שונאי תורה. ואת מי נידית? את חכמי התורה? להם לא נתת צ'אנס לחדור לך ללב. אותי השלחת אחרי גביך? מה תענה ביום דין אח שלי? מה תעני אחות שלי? זה לא משהו שאולי יקרה שיהיה לנו דין, זה ודאי. דוד המלך אומר בתהילים, מגבר יחיה ולא יראה מוות. אתם מכירים את הגבר הזה שחי ולא מת? דוד המלך שהיה צדיק יסוד עולם שלא היה ישן בכלל אלא שיטי נשמין כשנת הסוס והיה אומר אורה כבודי אורה הנבל וכינור העיר השחר לא היה ישן בלילה היה קם לפני עלות השחר ולומד תורה הוא אומר לקדוש ברוך הוא שהיה קודש קודשים שהיה משיח השם הוא אומר לקדוש ברוך הוא אל תבוא במשפט את עבדיך כי לא יצדק לפניך כל חי ואנחנו מה? ואנחנו מה תגידו לי אחים שלי איפה אנחנו מנחים הזו בתקופה הזאת של הקורונה חיים עם אמונה צריך לחיות באמונה לדעת שהכל מה שהשם מתברך עושה לטובה אבל זה לא לטובה אנשים אומרים לך אז אין לך אמונה מה זה אמונה? בואי נגדיר אמונה מה זה אמונה? אמונה זה משהו שאני רואה? זה לא אמונה חבר'ה אתם מאמינים שזה ספר? כן. אתה מבלבל את המוח, צריך להאמין, אתה רואה שזה ספר. אתם מאמינים שזה מיקרופון? כן. אתה לא מאמין, אתה רואה. אתה מאמין שיש לי מיליון דולר בבית? או. זה כבר צריך להאמין לי, כי אתה לא רואה. אבל גם זה עדיין לא אמונה, כי זה לא מחייב אותך בכלום. אמונה זה משהו שמחייב. אחים יקרים, אתה יכול לראות בעין שלך משהו שנראה לא טוב, אבל צריך להאמין שכל מן דעביד רחמנה לתו אביד, כל מה שהשם יתברך עושה הכל לטובה, כמו שחזם מספרים על רבי עקיבא, שהלך בדרך ולקח איתו שלוש דברים. לקח איתו תרנגול ולקח איתו נר, ולקח איתו חמור. חמור לרכב עליו, תרנגול שאיר אותו בבוקר להתפלל, שהוא לא ישן כמו אני לא יודע מה. כמו להתפלל. שאנשים ישנים כמו פגרים. אני חושב שבבוקר הם לא יכולים לברך ברכת המחזיר השמות לפגרים מתים כי הם נשארו פגרים ומתים. הוא נשאר פגר והוא מת. מה זה אתה לא קם להתפלל? קום! זמן קריאת שמע, זמן תפילה! היי רבי עקיבא לקח איתו, אומרים חזל תרנגול. חמור לרכב עליו תרנגול שיהיה אותו בבוקר ולקח איתו נר כדי שיוכל ללמוד לאורו בלילה.
הגיע רבי עקיבא ליער, הוא רוצה ללמוד. בא הרוח כיבתה לו את הנר. טוב, אמר כל מה, אמר כל מה דאביד רחמנא לטב אביד, כל הטובה. לאחר מכן בא חתול וטרף לו את התרנגול, אמר גם זו לטובה. אחר מכן בא אריה, טרף לו את החמור, אמר גם זו לטובה. כל מה דאביד רחמנא לטב אביד. רבותיי, תגידו איזה לטובה או לא לטובה? איזה טובה, היה לך נר, הבאת אותו מיוחד ללמוד, אתה לא יכול ללמוד תורה, איזה טובה יש. איזה טובה, בא חתול, לקחת את התרנגול, איזה טובה, אין לך מי שיהיה אותך בבוקר. איזה טובה, היה לך חמור, דרכב על הצרכת ברגל עכשיו, עם כל המטען שיש לו על החמור. איזה טובה, תגידו לי אתם, איזה טובה אתה רואה. באלה, תגיד, דבר אחד הלך, הכל הלך, לא נשאר כלום, הכל לקחו לו. כאילו מישהו מתנכל לו פה, זה נראה כאילו מישהו מחפש אותו. הכל הלך, גם זה, גם זה, איך זה? נר, תרנגול, חמור. ראשי תיבות חתן, אה? חמור, תרנגול ונר. הכל הלך. אבל אם רבי עקיבא אומר, גם זו לטובה, וכל כל מה דוד החמנה לטב אביד, אז הוא חי את זה. מה קרה שם באמת? מספרים את הגמרא, מספרים חז"ל, שבאותו הלילה הגיעו לאותה עיר שודדים, והרגו את האנשים, שדדו אותם ובזזו אותם. אמר רבי עקיבא, תראה, השתבח שמו לעד. אם הנר היה דלוק, היו רואים שאני פה, היו באים אליי גם כן, הורגים אותי. אם החמור היה פה, החמור היה נוער, היו יודעים איפה אני. אם התרנגול היה פה, היה קורא, היו יודעים איפה אני. השם לקח את כל אלה כדי שאף אחד לא ידע איפה אני נמצא. אותם אנחנו לא מבינים באמת מה טוב בזה. קורונה, מה טוב בזה? זה רע! אין רע יורד מן השמיים, הכל הטובה. מתי נדע? אז עם הלסי חוק מין. למה אני צריך להתפלל ביחיד? רבותיי, אני סיפרתי לכם, אני היה לי קורונה. אני בוגר קורונה, ברוך השם. אני רוצה להגיד לכם שהיה לי צער גדול. אמרתי, מה עכשיו? אמרו לי תשובה חיובית. מה עם ראש השנה עם תפילות? אבל התעשתתי ותפסתי את זה. אמרתי, רגע, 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 מה אתה עושה? מה אתה מחליט? השם, השנה רוצה את התפילה שלך בבית. כל החיים אתה מתפלל, מה החוכמה עם אנשים וזה? בוא נראה אותך תפלל בבית, נראה איזה חייל אתה עכשיו. השתבח שמו לעד, רבותיי. אתמול אשתי מספרת לי, מה היה בראש השנה הרי? ברוך השם, השם זיכה אותנו לשכינה, שכונה נפלאה, בני תורה, אנשים בעלי חסד, ואומר לכם פלא פלאות. אז ארגנו מניין בשבילנו, אנחנו חולי הקורונה, מתחת לבית. שאני אוכל להתפלל דרך החלון איתם. באותה תפילה בנץ. כל התפילות של ראש השנה, אני מהחלון, ספר, תורה, הכל. קם, מתפלל איתם. אני הייתי בעל תוקע, מהחלון תקעתי להם בשופר. נתתי להם דרשה מהחלון. אתם לא מאמינים, מלא אנשים באו וישבו, שמעו דרשה אחרי הצהריים ולפני תקיעות שופר, תקיעת שופר, השתבח שמו לעד, פילי פלאות. כמה אנשים היום פגשו אותי, הרב, אתה לא מאמין, עברתי ברחוב, שמעתי לך מדבר מהחלון. אתה לא יודע איזה קידוש השם, אשתי אומרת, וואה, תראה מה זה, הוא לא מרגיש טוב, הוא לא יודע. אתמול מה אשתי מספרת לי? אמרת לי, השכנה. אומרת לה, את לא מבינה. אמרת לה, מה קרה? אני לא ידעתי מה לעשות עם הקורונה הזאת, אני כל שנה שומעת שופר, לא ידעתי מה לעשות. פתאום אני שומעת לשם יחוץ, את מעלך וברך על השופר. עצרתי, ושומעתי את התקיעות. תגעתי מהחלון. ווואה, את לא מבינה, איזה... כל השכונה מדברים פה, ואיזה תקיעות היה, וכולם שמעו מהחלונות, ו... אז השם רצה שהשנה כולם יהיינו בבית שלהם, ישמעו שופר. התפללנו בבית. ואני רגיל להיות באור יהודה כל שנה, עם רוב עם, עם תפילות פילי פלאות, עם קריאות שופר, ועם דרשות, ו... שקדוש ברוך הוא אמר, אתה תשאר בבית. פתאום אני אוכל לבד בראש שלהם, יש משפחה מצומצמת. אין את הנשואים, אין... תלמידים שלי כל שנה באים איתי לאור יהודה, אנחנו יושבים אוכלים באור יהודה כל שנה איזה 20-30 איש על השולחן, אנחנו לבד. ואחר כך יש בחוץ, שמה כבר ראיתי אותך, בוא נראה אותך פה. אתה יכול להחזיק מעמד? אתה תהיה שמח? אתה תתפלל? אני רוצה להגיד לכם רבותיי, אחת התפילות הכי יפות שהיו לי בחיים. רוצה להגיד לכם. לא יודע איך להסביר לכם את ההרגשה, הייתי ניגש למרפסת, פותח את החלונות.
חושך בחוץ. ארבע וחצי כבר קמתי, מסתכל על העולם, התחיל להתפלל באיזה הרגשה אחרת, אני לא יודע איך להגדיר אותה. אתה חולה עדיין, אתה עדיין קצת, אתם יודעים, עדיין מקובץ בתוך עצמך, שאדם חולה, אתם יודעים, שלו לב נשבר יותר, תפילה שלך היא אחרת. מה אני אגיד לכם, אחים יקרים? מי שמתבונן, ומשחריי ימצאוני. מי שמחפש אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, ימצא אותי. תתבונן טוב. אתה תראה שבתוך הדין יש הרבה חשד. אין רע יורד מן השמיים. נכון, נכון, יש בעיות, יש חולים קשה ברמנן, ואנחנו צריכים להתפלל על זה, אין ספק. ויש מלא נפטרים לצערנו, זה עבר כבר את האלפיים, השם מרחם. זה לא פשוט. אבל אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת שכל מה שהשם עושה בעולם זה רק טוב. מי שחי עם אמונה, רבותיי, זה אדם מאושר, תדעו לכם. הוא יכול לעבור ולשרוד את כל משבריך וגליך. מה שווה אדם שיש לו מלא כסף והוא בוטח באושר שלו. ויום אחד שהוא מקבל מכה קטנה, הוא מתרסק כמו מגדל קלפים. אין לו על מה להישען כבר, אין לו כסף. לקחו לו את הכסף, לקחו את המשענת שהוא נשען עליה. הבוטחים על חילם וברוב אושרה מתעלה לו. כוחי ועוצם ידי, רבותיי, זו מחלה, תדעו לכם, זה אדם מסכן. הוא נשען על הכוח שלו, הוא אומלל, ואני אגיד לכם למה. כי כשהוא מרוויח, אומר זה אני. וכשהוא הפסיד, אומר זה אני. אז הוא מאשים את עצמו. אז הוא מקלל את עצמו, ואז הוא מתאבד. אבל אדם שיודע שהכל מעט השם, והשם נתן, השם לקח, הכל זהו. דוד המלך אומר בתהילים. איך הוא אומר שמה? צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. נכון? קושי שהוא עוד נשא, ובשם השם אקרא. מה שלא יהיה, בשם השם אקרא. מה זה משנה מה? גם אם הצלחתי, שתבח שמך לה. גם אם לא, שתבח שמך לה. אתה יודע מה טוב, אני לא מבין כלום. זה רבותיי, המאושר שבאדם, לא מי שיש לו כסף. המאושר הכי גדול זה המאמין, שיודע לשרוד רבותיי, במצבים שלא נראים הכי טוב בלשון המעטה. כשקשה, שלא משתדר. יש אנשים מסכנים, אני אומר לכם, השם יראה לכם מסכנים. ממש מסכנים. הם בפחדים שלא יזבקו בקורונה, ואם הם נדבקים, הם מתחילים להשתגע. הם מתחילים לאבד את הצפון שלהם. ורק מהסטרס שלהם הם יכולים למות. אין להם משענת, מסכנים. אתה יכול לראות בבית חולים, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שני אנשים יושבים ליד הדלת. שתיהם ממתינים לתשובה מרופא, שתיהם ממתינים לחולה שבתוך ניתוח. זה חילוני, זה דתי. זה מעשן סיגריה אחרי סיגריה, אוכל את הציפורניים, נוגח בקיר, לא יודע מה לעשות עם עצמו, וזה יושב חיים התהילים, מתנדנד ומוריד דמעות על הספר. יש לו על מי להישען, יש לו איפה להשפוך. הוא לא נהיה חולה נפש. רבותיי, אתם לא מבינים, זה מחלות נפש, הדברים האלה. בן אדם שמתפוצץ בפנים, זה מחלות נפש. זה בסוף מתפרץ. אתם יודעים, בארצות הברית, רבותיי, יותר מ-85% מטופלים בכדורים פסיכוטיים. ארצות הברית, עם כל הכסף שלהם, דווקא השירים הם הכי סובלים. כמו שאמרתי, כי אין להם, הם משנים על הכסף שלהם. כל פצצה שהם מקבלים, הם מתים. אבל רבותיי, מעידך אותו אדם שיש לו את הקדוש ברוך הוא, ביטחוני בצורי, זה אוצרי, זה השיר של הסטייפלר עליו השלום. אם יש לי אוצר בעולם, זה הביטחון בקדוש ברוך. מה אני מאמין בבני אדם? מה אני מאמין בכסף? מה אני מאמין שאני בריא כי אני חזק? מי אתה? מה אתה? מה אתה שווה? שנייה אחת אתה למיטה, אתה לא שווה גרוש. אתה לא יכול לזוז, אתה לא יכול לנשום. פתאום אתה מרגיש שנשימה זה לא כזה דבר מובן מאליו. אתה משתעל, אתה משתנק, אתה כואב לך הגרון ופתאום חום. פתאום יש לך ריחות באף שאתה לא מבין איפה הם באו לך. אני אומר לכם, סיפרתי לכם, שהיה לי את הקורונה, היה לי פתאום ריח באף כאילו... גז בתוך האף, אי אפשר, אני לא, אני אפילו, יש לי סיוט רק להיזכר בזה. דברים עשייה. נו, אז מה אנחנו שווים? בלי העזרה ובלי היד שהשם יתברך נותן לנו. מה? ואנחנו מה? תגידו לי את זה. אדם יכול להתגאות? צריך להרים עיניים למעלה ולהודות ולהודות ולהלל ולשבח. עלינו לשבח לאדוני הכל. כל הזמן להגיד תודה. על כל נשימה, תן לו הללויה.
על כל צעד ברגליים שאתה יכול להזיז אותם, שאתה בא עכשיו מולה, אתה יכול לקום מהמיטה. אני אומר לכם, הקורונה הזאת זה לא בדיחה. גם מי שעבר את זה כביכול, ברוך השם, ויצא מזה, וזה כביכול נחשב קל, שבועות וחודשים מרגיש חולשה. אני אומר לכם, הנה, עכשיו היה סוכות, אני מתי יצאתי מהקורונה? יומיים לפני כיפור, קיבלתי אישור לצאת. מה אתה חושב? שמי שקיבל אישור מהרופא לצאת, אז הוא לא מדביק יותר, אבל עדיין חולשה. כל הזמן רוצה לישון. סוכות עכשיו היה. הייתי קם בבוקר, הולך להתפלל, חוזר, אוכל משהו, יושן. מהבוקר עד אחד. אתם לא מאמינים? כמו מת. קם, אוכל משהו, יושן עד הלילה. כל הזמן, עד עכשיו. אני לא יכול. אני עושה דברים, כל הזמן מחפש את המיטה. וזה לא אני, זה כולם ככה. כל אחותי, גיסי, כל מי שאני מכיר. יש אחד שלקח לו שבועיים עד שזה עבר, אחד חודש, אנשים חודשים ככה. יש עכשיו ארגון, יצא ארגון, יש מלא ארגונים שאוהבים ככה לנצל את הדברים האלה. הם קוראים לעצמם נכי הקורונה. 100 אנשים עשו ארגון, לקחו את האוחדים הכי תותחים, הם רוצים לתבוע את ביטוח לאומי שנקראים נכי קורונה, הם רוצים כסף, כי לא יכולים לעבוד. הם כל הזמן רוצים לישון. אז אל תחשבו שזה בדיחה. אבל גם מאחורי זה מסתתר השם יתברך. נו, אז הקדוש ברוך הוא רוצה אולי שאני אישן. איך תדע? גם זה עבודת השם. המרן שקודם שולחן אורך, יש כאלה שאם אתה כל דרכך דיו וישר אוכותיך, אתה ישן כדי שיהיה לך כוח לעבוד את השם. שינה שלך היא מצווה. אתה אוכל שיהיה לך כוח לעבוד את השם. האכילה שלך היא מצווה. נמצא כל דרכך, זה עבודת השם. עכשיו, השם רוצה שאת העבודה שלך בשינה. מה אתה יודע? אני אספר לכם סיפור, בזה אני אסיים. שהוא סיפור אמיתי. לפעמים אנחנו מצטערים, כמו שאמרתי עכשיו, יהיו השנה, לא יהיה לי אור יהודה, איזה תפילות, מה, נתפלל לבד, יהיו הקפות, לא נותנים ידיים, יהיו הקפות בחוץ, איזה צורה יש לזה. אני שומע אנשים כאלה. רבותיי, זה לא נכון, זה הסתכלות מעוותת, אני נהניתי השנה מהקפות. כמו כל שנה ואולי יותר מתמיד. בוא'נה, זה מה שהשם רוצה. נהניתי בהקפות עם הלולב כל יום יותר מכל שנה, אני מכם את האמת. נהניתי בתפילות. נהניתי בהושענא רבה. אגיד לכם את האמת, הושענא רבה. אני אומר לכם, אני כל הזמן נושן. רק לחשוב על זה היה לי מעוות בראש. אני יושב כל הלילה? אני לא יושב ביום, אחרי אני יושב בלילה. אבל עשיתי פטנט. אמרתי, אשתי, אני הולך, עכשיו 10:15, אני הולך, אני אגמור את משנה תורה, ואני אבוא הביתה. אמרתי, משנה תורה? אמרתי, רגע, כמה מדרשים? רגע, יש דרשה, באו אנשים, תהילים דרשה. רגע, תהילים. רגע, ברוך השם, השתבח שמו לעד, גמרתי עד הבוקר. ככה עבדתי על היצרה, ככה צריך לעבוד עליו. עוד חצי שעה, שנייה אני מסיים, לא, השתבח שמו לעד. יש אנשים לשמוע אותם כל הזמן, זו אותך, זה חגים, זה. למה אתה מדבר ככה? למה? ככה, השם רוצה עכשיו את התפילה שלך. תשמעו סיפור, ואני אתן לכם סיפור המחשה, בזה אני מסיים. מסופר על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו ושלום, סנגרון של ישראל, בן שרה סשה, כך קוראים לו, לענק הזה, האויב ישראל. איי, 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 רבותיי, האדמור הגדול הזה הולך ומתפלל תפילת ראש השנה ואחד, ומלא תלמידים בבית הכנסת. היה שם תלמיד אחד, אחד החסידים שהיה מתמיד עצום, לומד תורה יום ולילה. מתמיד עצום, ממש, לילה כיום, יאיר כחשיכה כאורה. והנה אותו תלמיד, מסכן, השנה האחרונה שעברה עליו, עברה לו שנה לא טובה, לפי דעתו, לא טובה. מה לא טובה? החמיב שהיה תומך בו, הפסיק לתמוך בו, ופתאום הוא לא יכול לשבת ללמוד, אז הוא היה חייב ללכת לעבוד, אז הוא היה עובד בשוק, מוכר דגים, דג מלוח, עוטף את זה בעיתון, ומוכר לאנשים. מסכן, הוא מוצא את עצמו בשוק, איזה 6-7 שעות ביום, עוטף דגים ומוכר. והיה לו צער גדול, במקום שבת יד גמרא, מסכן, כל יום, מה הוא מספיק ללמוד ביום? 3-4 שעות, לפני שעה, 12 שעות. אז בראש השנה הוא יושב בתפילה ובוכה. של עולם, בליל ראש השנה, אדם השם, תן לי פרנסה. אתה יודע מה? כמה אני מרוויח בחודש? כמה אני צריך בחודש לפרנס את הבית שלי? 10 רובל. לשנה אני צריך 120 רובל. תן לי 120 רובל. בבוקר, הוא הלך והתפלל, אמר, ריבונו של עולם, אגיד לך את האמת, חשבתי לעצמי, אם תתן לי מכה מאחת, 120 רובל, לך תדע, אם אני אעמוד בניסיון, אולי אני אקנה כל מיני שטויות, מה אני אתחיל לעשות שטויות? עזוב, תן לי לחצי שנה. במנחה, הוא אמר, ריבונו של עולם, גם חצי שנה זה הרבה. אתה יודע מה? תן לי כל חודש לחודש. אחרי זה בערבית, ואמר, בנו שלנו, אתה יודע מה? תן לי כל שבוע לשבוע. כשנגמר ראש השנה, הוא ניגש לרבי ישראל לוי, יצחק ברדיצ'וב עליו, שאמר לו הרב,
לשנה, לחצי שנה, לחודש, לשבוע. אתה רוצה להפסיק לתת לקדוש ברוך הוא עצות איך לעזור לך? אומר לו הרב, אני יודע שלך יש צער על מה שאתה לא לומד תורה, אתה מוכר דגים. תקשיבו למילים הבאות ותקחו את זה איתכם. מי אמר לך? תקשיבו טוב למילים הבאות ותקחו את זה איתכם לחיים. מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא רוצה בתורה שלך יותר מהצער הזה שאתה יושב ומוכר דגים עכשיו שאתה לא יכול לעסוק בתורה? מי אמר לך שלא את זה השם רוצה יותר מזה? שמעתם מילים? מפחיד. לפעמים השם רוצה שאתה תתפלל בחוץ ואין לך צער למה אתה לא בפנים. הבן שלי אכפת לו מהבית שלי, הבן שלי חסר לו תפילה במניין גדול, הבן שלי אכפת לו. כי כל לבבות דורש השם. מה אתה יודע מה השם רוצה ממך? אנשים עושים לבלבלות ומפסיקים ללמוד שיעורי תורה. קורונה הזאת עשה הרבה. למה? כי באמת לא לקחו את זה מספיק הרבה, לא לקחו את זה באמונה. בחורי ישיבות התרסקו, מדברים על 3,000 בחורים שנשרו מעולם הישיבות, זה מפחיד. מלא אנשים שהיו קשורים לשיעורי תורה. לא הולכים לשיעורי תורה, אין דף יומי, יש דף יומי, יש דף יומי, אבל מה, זה לא בית הכנסת, זה לא מתאים לו, זה בחצר, עד שיעבור. עמדי, אנשים נאבדים משיעורים, אנשים נאבדים מהעקביות, אנשים נאבדים מדברים גדולים, וזה כל כך חבל. תעריך את מה שיש לך ביד, אח שלי. יש תפילות בחוץ? נזהרים, שמורים על כללים, תפוס במרחק, תתפלל. תהנה מתפילה בחוץ. מה אתה יודע מה שיהיה? השם עכשיו רוצה תפילה כזאת. אתה תגיד לו? לא, אני לא מסכים. מי אתה? זה מה שהשם רוצה. מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את הצער שלך יותר מהלימוד שלך? שמעתם מילים של הרב לוי, אמר לו, אל תתפלל כך יותר. אני אומר לכם, זה סיפור לחיים. בעולם יהיה איתנו. שנזכה באמת לחזור בתשובה שלמה, להגיע לאמונה אמיתית, שבכל מצב שאתה נמצא, תדע לך שהשם נמצא איתך, אתה לא לבד. השם נמצא איתך, השם שומרך, השם צילך על יד ימיניך. תרגיש אותו, תחוש אותו, דבר איתו, תתרפק עליו, תתרפס עליו, תבכה לו. תרגיש את אבא שלך, אח שלי. תרגיש את היד המחבקת שלו. הכל טוב. כל מאן דאביד רחמנא ליה ואביד, הכי מכירים מי שיש לו אמונה, יש לו את האוצר הכי גדול בעולם. האוצרות לא נמצאים אצל ביל גייטס. האוצרות לא נמצאים אצל ג'וזף פזוס. האוצרות לא נמצאים אצל פודינג ולא אצל מרמלדה. חבר'ה, הם נמצאים אצלכם בכיס. כי קרוב אליך הדבר מאוד. האמונה הקדושה. בעולם יהיה איתנו. זכה אותנו לעלות מעלה מעלה. תורה ויראת שמיים תורה באמונה. הנה, מתחילים ספר בראשית. נלך ונתעלם מפרשה לפרשה בעוד אמונה, בעוד אמונה, בעוד אמונה, בעוד ביטחון. ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לכל הבא לו נבוש בעולם הזה ולא נקיים על העולם הבא. חזקו וימצו, השם עמכם גיבורי החיל. תעבדו את השם, שמחו בעבודה שלו, עבדו את השם בשמחה. נזכה בגאולה שלמה, קרוב בימינו, ברפואה שלמה, בסילוק המגפה. נזכה לכל הטובות, נזכה בעזרת השם בזמנו ובעיתו, בקרוב לגשמי רצון וברכה ונדבה. חורף בריא, כל השפעות לא יהיו, אין שפעת. שפעת ילך לצוני ישראל. אין קורונה, אין מורונה, אין כלום. הכל יעלה מן העולם. נזרוק את הסמרטוטים מהפנים. נחזור לחייך, לתת ידיים, נחבק אחד את השני. שבת אחד על השני בבתי כניסות ובתי מדרשות. לאולמות החתונות, בעזרת השני דבר. למרות שאני ממליץ להמשיך לעשות בחצרות. ויחנו בחצרות, זה דבר גדול. אז בואו את כל הזה, השם יראה לנו, תראה איזה יופי. אני אומר לכם, מלא אנשים אומרים לי, אני לא האמנתי שחתונה יכולה להיות כל כך יפה בחצר. זה הרבה יותר יפה מעולם, זה הרבה יותר חם, זה הרבה יותר... זה עולם אחר, אנשים פתאום מתחילים. השם יראה לנו שאפשר לחיות גם בלי. אפשר. זכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן, חזקו ונמצאו.